ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שבו אני מדברת על חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי, תצאו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על התסמינים של הדיכאון. אנחנו רגילים להגיד, אני בדיכאון, מתי שאנחנו קצת עצובים. אבל זה לא אומר שאנחנו באמת בדיכאון. כי דיכאון זה משהו שנמשך ליותר זמן מאשר כמה ימים, ובדרך כלל אנחנו גם לא נדע שאנחנו בדיכאון. כי דיכאון זה לא אומר פשוט להיות עצובים, כי לפעמים אנחנו לא נרגיש בכלל עצובים. ולפעמים אנחנו גם סתם עצובים, כי עברנו משהו קשה, איזו חוויה כואבת, תחושת כישלון או דחייה, וזה בסדר גמור אם ניקח הפסקה לעצמנו של כמה ימים, ונרצה להישאר במיטה ולנוח כדי להקל את כל הרגשות והתחושות האלה. זה הטיפול הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו, וזה לא אומר שאנחנו בדיכאון, זה אומר שאנחנו צריכים הפסקה קטנה כדי לנוח ולאסוף כוחות. אבל אם זה יותר מכמה ימים, אז זה כבר תמרור אזהרה וצריך לשים לב לזה. וזה מאוד חשוב שיותר אנשים יהיו מודעים לתסמינים של דיכאון, לא רק כדי לבחון את עצמכם אם אתם חווים דיכאון או התחלה של דיכאון, אלא גם כדי להיות ערניים לאנשים מסביבנו, ולבדוק האם הם מפתחים תסמינים של דיכאון מבלי לשים לב. אז בואו נתחיל עם התסמינים. אחד התסמינים הבולטים של הדיכאון זה הזנחה עצמית, שזה מתבטא בדרך כלל בחוסר חשק להתקלח, חוסר חשק לטפח את עצמנו, לדוגמה להפסיק להתגלח, או להפסיק להסתפר, או להפסיק להתאפר, להפסיק לצבוע את השיער, ועוד דברים שקשורים בטיפוח עצמי. בעצם אין לנו חשק לטפח ולהשקיע בעצמנו. כל הדברים שהיינו עושים לפני, פתאום אין לנו חשק לעשות אותם. זו נורת אזהרה חשובה. עוד תסמין לדיכאון זה חוסר חשק לקום בבוקר. ברור שאי אפשר להסתמך רק על התסמין הזה, וצריך לבדוק עוד תסמינים נוספים. אבל אם אין חשק למישהו לקום בבוקר, זה יכול להעיד שאותו אדם מרגיש שאין לו בשביל מה לקום, וזה יכול להיות התחלה של דיכאון. זה גם יכול להתבטא בעייפות כרונית, או ברצון להישאר במיטה ולא לצאת ממנה. אז כדאי לשים לב לזה. ועוד תסמין של דיכאון הוא שינוי קיצוני בהרגלי האכילה, שזה יכול להתבטא או בחוסר חשק לאכול וחוסר תיאבון, או באכילה רגשית מוגזמת. אם אתם חווים חוסר חשק לאכול וחוסר תיאבון, זה מתקשר לחוסר חשק שאמרתי לגבי הטיפוח העצמי. ואם אתם חווים אכילה לא פרופורציונלית, זאת אומרת חשק לאכול כל הזמן, אפילו בלי קשר לתיאבון, אז זה יכול לנבוע מצורך למלא חסך רגשי. אז זה עוד תמרור אזהרה שצריך להתייחס אליו. ותסמין אחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא ריחוק חברתי והסתגרות בתוך עצמנו. זאת אומרת שאנחנו נתרחק מאנשים ולא נרצה להיות בסביבת אנשים. יכול להיות שננתק קשרים חברתיים עם חברים קרובים ואולי אפילו עם משפחה, ולא יהיה לנו חשק לדבר עם אנשים. גם אם ישאלו אותנו מה שלומך, אנחנו נרגיש שזה חסר משמעות לענות על השאלה הזו. ואנחנו נתחיל להיסגר ולא לשתף אנשים, יותר להתרחק, יותר להיות בשלנו, יותר סגורים. ואנחנו צריכים לשים לב לזה. אם אנחנו מתחילים לחוות את זה, ובעיקר אם מישהו שאנחנו מכירים מתחיל לעשות את זה, אז אנחנו צריכים להיות מאוד סבלניים ומכילים איתו, ולהבין שכנראה עובר עליו משהו, ולא להסתכל על עצמנו ואיך אנחנו מרגישים עם זה שהוא מתרחק ממני. אנשים בדיכאון בדרך כלל מרגישים חוסר חשק, וזה מתבטא בהכל. גם בחוסר חשק מלפתח שיחות עם אנשים. אם תשאל אדם בדיכאון מה אתה רוצה, הוא יענה לך שהוא לא רוצה כלום. והוא באמת ירגיש שהוא לא רוצה כלום. לא כי יש לו הכל בחיים, אלא כי אין לו חשק לשום דבר, והוא גם לא רואה משמעות במשהו. וכשמרגישים חוסר משמעות, לפעמים גם מאבדים את המשמעות שיש בחיים. וזה יכול להוביל למחשבות אובדניות או לאובדנות. ובמקרה כזה חייב מיד לגשת לפסיכיאטר ולקבל עזרה. אם אתם חווים דיכאון, אל תישארו עם זה לבד. מאוד קשה להתמודד עם זה לבד, ואנחנו צריכים מישהו שיוביל אותנו ויעזור לנו לצאת מזה. טיפול הוא כמו גלגלי עזר באופניים. לאט לאט נוריד אותם ונלמד איך לרכב לבד ונקבל את הביטחון שלנו חזרה, אבל עד אז אנחנו צריכים מישהו שיתמוך בנו ויעזור לנו ללמוד לרכב לבד מחדש. הבריאות הנפשית שלכם מאוד חשובה, וכמו שאתם הולכים לקבל טיפול כשאתם מרגישים לא טוב פיזית, אתם צריכים ללכת לקבל טיפול כשאתם מרגישים לא טוב נפשית. ואם אתם חווים דיכאון, תזכרו שפעם הרגשתם טוב, ולא חשבתם את כל המחשבות שיש לכם עכשיו, ושפעם נהניתם מהחיים,
וזה עדיין יכול להיות. המוח שלנו הוא גמיש ואפשר לשנות את דרכי החשיבה שלו. ואם אתם מכירים מישהו שבדיכאון, אז תזכירו לו את זה. כי לפעמים אנחנו רואים רק חושך, ואנחנו צריכים להיזכר שזו רק מנהרה, ויש אור בצד השני, ואנחנו יכולים להגיע אליו. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק ותגיבו. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק הזמן. עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון